היי לכולם, קוראים לי מישל, אני גרה בבית על גלגלים ומטיילת בכל ארצות הברית. והיום בבוקר נגמר לנו החלב. ויש פה איזושהי מכולת, ואני הולכת לבד, כי זה כיף, הולכת לבד, אז בוא נעשה את זה. נלך פשוט לא מהדרך, הנה. לנו לסופר. הנה המכולת, שמים אותו בחניה. את האופניים ובוא ניכנס. אני מנסה לעשות את זה כמה שיותר מהר, כך שאני מפחדת ליטרלי קרה לי הדבר הכי מביך בעולם. לא לקחתי איתי כסף. רוורס, אבל הכי רוורס. God. Good morning. I will give you $8. 5, 6, 7, 8. No, nie stoję mniejsze. I think it's enough. So you can $10? give $5 to that. אתם יכולים בלעדיי? Yes. Reverse. פעם יש לי מה לשונן, אה? קודם היה תור, עכשיו אין תור. אני מחר לפתוח אותו. אז תקשיבו, עברתי תחמנות ופשוט כל כך כבד. כמה זמן אני לא ישרוד, כמה זמן ייקח לי. והנה חזר למקם, אני ממש קרובה לבית שלי. אמא, בבקשה. נראה לי אמצא לספורט חדש. הלו. בואי, אתה, אל תקבל ממני מכות. זהו חברים, ככה עובר עלינו הבוקר, כשאנחנו שוכחים לקנות משהו, וגם שוכחים את הכסף.